שלום לכם וצהריים טובים. פותחים שבוע עם התסבוכת הפוליטית שמונעת מנתניהו להקים ממשלה. הבוקר נראה שהיד הזה הולך ומתרחק. מצד אחד, יושב ראש הציונות הדתית, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', מקשיח עמדות, גם במחיר של הקמת ממשלת לפיד בנט. ומצד שני, אין חדש בגזרת יושב ראש תקווה חדשה, חבר הכנסת גדעון סער, ששומר על שתיקה אל מול מתקפת האהבה של נתניהו מיום שישי האחרון. בחזית הקורונה, תמונת המצב דווקא אופטימית. הבוקר בוטלה חובת עטיית המסכות בשטחים הפתוחים ובוטלו הקפסולות בבתי הספר. אנחנו כאן בפרלמנט צהריים נעסוק בעניינים האלה וגם בחזית המתחממת בין ישראל לאיראן. אבל תחילה אנחנו רוצים לעסוק בהפגנה הגדולה מול משרד הביטחון בקריה. בשעה זו מאות מוחים על התנהלות אגף השיקום בטיפול בנכי צה"ל. המחאה שצוברת תאוצה החלה בגלל בחור צעיר אחד, איציק סעידיאן, שמאושפז במצב קשה בבית החולים תל השומר מאז השבוע שעבר, לאחר שהצית את עצמו ערב לפני ערב יום הזיכרון לחללי צה"ל. סעידיאן חזר ממבצע צוק איתן בעזה, שלם בגופו אבל מרוסק בנפשו, עד שקרס מול הבירוקרטיה. אנחנו עוברים עכשיו לקריה בתל אביב, במקום ההפגנה, שם נמצא אורי ארנפלד, ראש פרויקט השיקום של הפוסט-טראומטיים בארגון נכי צה"ל. שלום אורי. שלום וברכה. אני רק רוצה לתקן את מה שאמרתם בהתחלה, יש פה אלפים של נכי צה"ל שנמצאים מול משרד הביטחון, ואנחנו מחכים ברגעים אלה לסיום פגישה של ראש הממשלה עם יושב ראש ארגון נכי צה"ל, לראות אם יש איזושהי בשורה. אנחנו פה הנכים מקווים ומייחלים שמהפגישה הזאת תצא איזושהי בשורה, על מנת שאנשים יוכלו להתפזר בשקט ובנחת, וזו תקוותינו. זו הפגנה גדולה ביותר בעניין הזה שהתקיימה בשנים האחרונות לפחות, נכון? אני בהחלט חושב שזו הפגנה גדולה מאוד. אני חושב שהגיעו לפה אלפים של נכים, עשרות על כיסאות גלגלים, נכים קשים, פיזית ונפשית, פצועי פוסט-טראומה. לצערנו, בשלב מסוים נאלצנו לחסום את נתיבי איילון על מנת שגם לעם ישראל יחלחל העוול הנוראי הזה שנעשה לחיילים קרביים שיוצאים לקרב עם כל המוטיבציה, וכשהם חוזרים חלקם נחשבים לשקרנים, לגנבים, בודקים בצטיותיהם, בעברם, רק על מנת להיות לעומתיים ולא לתת להם. והמקרה של איציק סעידיאן שאתה הכרת באופן אישי, נכון? אתה היית איתו באיזשהו קשר. כן. בעצם מעלה אל ראש סדר היום את העניין הזה, את העיסוק בדבר הכל כך חשוב הזה ובמאבק הצודק הזה, ואתה חושב שלשם הוא כיוון? הוא רצה אולי מהייאוש הגדול לעורר את המחאה הזאת? תראי, אני אענה לך, אבל אני רק רוצה להגיד לך שמנכ״ל ארגון נכי צה"ל נמצא כרגע לידי, ואני אשמח אם תשאלי אותו גם כן. אני אענה לך, אבל לשאלתך, תראי, להיות פוסט-טראומטי ופצוע פיזי זה שני נתיבים שמקבילים ולא נפגשים. בפציעה הפיזית מטפלים כמעט מיד, לא תמיד הכי טוב, אבל מטפלים מיד. בפציעת פוסט-טראומה יכול לקחת שנים על גבי שנים עד שהיא תטופל. ולהיות פוסט-טראומטי זה כמו ללכת בשדה שהוא עתיר רב מטענים שיכולים להתפוצץ בכל שנייה. זה יכול להיות ערב יום הזיכרון לחללי צה"ל שהוא מהווה טריגר, וזה מה שקרה לאיציק סעידיאן שהצית את עצמו בשערי אגף השיקום, שכמה ימים קודם לכן הפסיקו לו סיוע כלכלי. אם בכסף עסקינן, צר לי לומר, היום בבוקר עם ישראל התבשר שמיליונים של שקלים, עשרות מיליונים של שקלים, הועברו לעמותה, לבית היהודי או משהו כזה. אז אם יש כסף, רבותיי, קודם כל לחיילים הקרביים. אני חושבת שיש קונצנזוס בנוגע למחאה הזאת. אז איפה אתה מרגיש את זה? לא, אני מדברת בציבור.
תראי, הציב, זה לא עוזר לי. זה לא עוזר אולי לי. אולי עכשיו, לא אולי עכשיו יתחולל איזה שינוי. אם תרשי לי, גברתי, מדבר אבי ליומן, מנכ"ל הארגון. שלום, אבי. תהריים טובים לך ולמאזינים. אני חושב שחשוב להבהיר למאזינים ולהבין נתון מאוד מאוד פשוט. שבא משרד הביטחון ואומר שלסעידיאן מגיע 50% נכות, אבל מורידים לו ל-25 בגלל הילדות שלו, צריך להפנים שסל השיקום שהוא יקבל מותאם ל-25% ולא ל-50, וזה הבדל דרמטי. ה-49 שקל לקבל על אחוז נכות זה לא הפער שבגללו סעידיאן הצית את עצמו. הוא הגיע לדרגת ייאוש כל כך קשה. ואם אחרי שנתיים של טיפול פסיכולוגי אומרים לו זהו, יותר לא מגיע לך, אז מה, אחרי שנתיים הוא פתאום עברי? לא, אין ספק שזה צעד ייאוש שמדבר בעד עצמו, ואני לא חושבת שהוא משאיר אף אחד אדיש. לא מעט חברי ארגון שנמצאים במצבו של סעידיאן. אז זהו, אני כן רוצה לשאול אותך קצת עם הפנים לעתיד בכל זאת, כי כן יש פה איזושהי מחאה, ואנחנו רואים שהיא רחבה מאוד, והיא משמעותית גם. מה בעצם הדרישות שלכם, ומי מולכם נושא ונותן? אנחנו שומעים שיש פגישה עכשיו אצל ראש הממשלה. אתם שומעים משהו משם? בזה הרגע נמצאים יושב ראש הארגון עורך דין עידן קליימן והממלא מקום רפי כהן צמח בפגישה עם ביבי, עם ראש הממשלה בקריה. אנחנו מחכים לראות שמצאו מהפגישה ולראות מה ראש הממשלה מתכוון לעשות. אנחנו שומעים מסביב ומאחורי הקלעים שיש רצון וכוונה. אני אומר בכאב גדול שאנחנו שרעי הבטחות. וזה בדיוק כמו ששר הביטחון גנץ ניסה להכריז ביום חמישי על הקמת ועדה חדשה, והעברנו לו שמספיק עם ועדות. מספיק, באמת מספיק לדבר. הגיע הזמן ליישר. אבי, אתם מגיעים לרגע הזה במאבק ארוך השנים שלכם עם דרישות מאוד מאוד ברורות, וגם עם אורך רוח בנוגע להמשך המאבק. עד שאתם לא מקבלים את זה, אתם פתחתם פה באיזושהי מחאה שאין לה תאריך סיום. ארגון נכי צה"ל זה ארגון דמוקרטי, פעם בחמש שנים יש לו בחירות, ולפני שנה וחצי התחלפה הנהלה. ועורך דין עידן קליימן שנכנס לתפקיד יחד עם רפי כהן צמח, הכריזו בצורה מאוד ברורה, זכויות הנכים הם לפני הכל. ואנחנו מאז ועד הרגע הזה ערכנו עשרות פגישות עם חברי כנסת, שרים, עם ראש הממשלה, עם כל מי שרק אפשר בשביל להרים את הצעקה, את הצעקה של נכי צה"ל, היינו בוועדת חוץ וביטחון, בוועדת העבודה והרווחה, בכל ועדה בכנסת. תאמיני לי, חבר הכנסת אופיר סופר מכיר את הבעיה מלפני ולפנים. אז מה שאתה בעצם אומר שכל הזעקות שלכם והבקשות שלכם והפניות שלכם לא נענו, ובעצם גם הגעתם לנתניהו וגם הוא לא בדיוק עזר לכם? לא, לא, אז אני אגיד לך. לפני כשנה, בצורה משותפת, ארגון נכי צה"ל ומשרד הביטחון הקים את ועדת אייל בן ראובן. האלוף אייל בן ראובן הגיע בהתנדבות מלאה. אני מוריד את הכובע על הצילות הנפש שלו. הוא לא חיפש פרנסה ולא חיפש שום דבר. הוא בא ואמר בצורה הכי ישירה, אני בא לבדוק מה קורה עם החיילים שלי. הקימו שבעה צוותי עבודה שלא חופו באף משאב בשביל להגיע לחקר הצרכים האמיתיים. הגישו את הדוח לשר הביטחון מר בני גנץ ולמנכ״ל אמיר אשל. לצערי הרב, מעל חצי שנה, במקום להתחיל ולפעול על הדוח הסדור והמקצועי שהאלוף בן ראובן העמיד... כן, אנחנו צריכים לסיים, אבי, מה שאתה אומר, יש כבר ועדה, הייתה ועדה, הגישה את המסקנות שלה, אין צורך בעוד ועדה, וצריך ליישם. טוב, אנחנו איתכם במאבק הזה, אני חושבת שמיליונים במדינה איתכם, נכון. במאבק הכל כך צודק הזה, ואנחנו שולחים לכם מפה הרבה כוח ומנקת הצלחה. תודה רבה, אבי לרמן, מנכ"ל ארגון נכי צה"ל. אנחנו פה בערוץ הכנסת, אז צפו בנו. תודה רבה, בהצלחה. תודה רבה, תודה. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לעניינים הפוליטיים, יותר נכון בתסבוכת הפוליטית. 16 ימים נותרו לנתניהו להציג את ממשלתו, אבל גם היום לא נראה שיש פריצת דרך, אלא בדיוק ההפך.
סמוטריץ' מסבך את העניינים, ונדב לימלך איתנו כדי להסביר לנו מה אנחנו שומעים ממנו. בפי בשורות חיוביות או טובות להקמת ממשלה, כי באמת אנחנו רק רואים שזה הולך ומסתבך. הבוקר סמוטריץ' בקולו, שיותר נכון במקלדתו, שחור על גבי לבן בטוויטר, הוא כותב שלמעשה הוא לא ייתן שוב פעם יד לממשלה בהישענות. אנחנו רואים את זה, אלטרנטיבה עם ממשלת ימין על מלא, הוא כותב, רק במקום להתאמץ עליה, אתם רוצים לזרותיהם של תומכי טרור, הוא מתכוון לרם, גם בחירות חמישיות עדיפות בהרבה על התאבדות הזו, והוא איזה תגובה לשימון ריקלין, העיתונאי, והוא רושם לו, אתה יודע מה, גם יצור קיליים, יצור קיליים הכוונה שלו לממשלת בנט לפיד, אותה ממשלת רוטציה, אומר שהיא עדיפה, זאת אומרת, אנחנו שומעים את סמוטריץ' אומר, עדיף שתקום ממשלת של גוש השינויים, תרצי ככה נקרא להם, עדיף שתקום ממשלה כזו, ולא ממשלת ימין שנשענת על רשימה ערבית המאוחדת. יש לנו עוד גורם בימין, גדעון סער, שמסרב לשתף פעולה עם ממשלת ימין. לשם בעצם סמוטריץ' מכוון, יש איזה פריצת דרך? תראי, סמוטריץ' שמהרגע הראשון נמצא בשיחות עם גדעון סער, גם ביום ההשבעה של הכנסת, ראינו אותם משוחחים רגע לפני תצלום המסורתי של ראשי המפלגות. אנחנו יודעים שהוא פועל במישור הזה כדי להביא אותו. נתניהו קורא לו ביום שישי האחרון שיחזור הביתה. את יודעת, אם לא היינו יודעים את מאחורי הקלעים, אנחנו חושבים שהדבר הזה באמת לוקח מאיזה סרט. הוא קורא לגדעון סער לחזור ככה הביתה, אבל אנחנו יודעים שזה אחד, דיברנו על זה פה בשבוע שעבר, שזה אחד מהצעדים שנתניהו יעשה, כי היו גם מי שהמליצו בתוך הליכוד לנתניהו. תעזוב את חבילת ההטבות האטרקטיבית הזאת שאתה נותן לבנט. בנט זה לא מגיע לו, כי בנט יגיע לממשלת ימין. אז כרגע אין לו את סער, אין לו את סמוטריץ', והערב אנחנו אמורים לשמוע דברים מפי יושב ראש יש עתיד, יושב ראש האופוזיציה, יאיר לפיד, הוא שובר שתיקה של כמעט שבועיים. אם לא יותר, מה אנחנו יודעים על הדברים שלו? הוא מתכוון היום לצאת במסיבת עיתונאים בשעה 6 בערב היום, ולמעשה לדבר על הממשלה העתידית שתקום. אותה ממשלה בין בנט ללפיד, הממשלה מימין לשמאל, ממשלת השינוי. הוא מתכוון למעשה להכין את השטח, את הקרקע, לקראת הגעתו של בנט לתוך הממשלה הזו. על זה הוא הולך לדבר. אתמול הוא נפגש עם בני גנץ, שעה וחצי של פגישה. דיברו שם על העניין שאם יביאו חוק שיבטל את הרוטציה, זו שלא תאפשר לבני גנץ להיכנס בחודש נובמבר לתפקיד ראש הממשלה ממש בפועל. יאיר לפיד לא דיבר על זה, ואני מזכיר לך את אותו סינק מפורסם של לפיד, את אותם דברים שהוא אמר בוועדה, שאם נתניהו ירצה לבטל את החוק הזה, חוק ממשלת החליפים, רק שיגיע אליי, אז הוא עדיין לא יתייחס לנושא הזה. בעצם הוא יסדר את התמונה, או לפחות חלק מהתמונה, איזשהו חלק בפאזל, אולי אנחנו נדע יותר הערב. נדב, תודה, אתה נשאר איתנו, ומצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת בועז טופורובסקי, מיש עתיד. שלום לך. נדב, שלום לכולם. אז איך אתה רואה את הדברים? שהדלת נטרקת מול נתניהו וממשלת השינוי בדרך? עוד יום עובר, ויש לנו עוד 16 ימים לסיום המנדט אצל נתניהו, ואנחנו מתקרבים לממשלת, באמת ממשלת שינוי, ממשלת הסכמה לאומית, שתהיה כביכול שונה, בעצם העובדה שנעלו אותה גם יאיר לפיד וגם בנט, שיש ביניהם שוני אידיאולוגי, היא מעניינת, אבל היא תיצור את הדור החדש של הפוליטיקה, במקום ממשלה שנשלטת על ידי סחטנים קיצוניים, שרוצה שכל העם יעבוד בשביל העם, ממשלה שתעבוד בשביל העם, שתדברו ותדווחו בחדשות על פעילות של הממשלה, תדברו על עשייה ולא על ריבים. אבל אתה יודע, בכל זאת אנחנו לא שוויץ, ועל הפרק יש גם סוגיות אידיאולוגיות, יש פה סוגיות משפטיות, יש פה סדר יום, של בנט וגם של שר, שהוא שונה ב-180 מעלות מסדר היום שלכם, בנושאים המדיניים, בנושאים נכון, המשפטיים, אז איך זה יעבור? יש 80% שאנחנו מסכימים, ויש כל כך הרבה מה לעשות בתחומים שבהם אנחנו מסכימים, שאנחנו קודם כל נתעסק בזה, במובטלים, בעסקים שקרסו. אתם יודעים מה, מדברים על מערכת הבריאות, הסיפור עם איציק, מראה לא רק על בריאות הנפש, הבעיה שלה במערכת הביטחון, אבל בכלל במערכת הבריאות בישראל עם בריאות הנפש, יש המון המון נושאים לטפל בהם במדינה, במערכת החינוך, שנה לא למדו, שיש לנו מספיק דברים שאנחנו מסכימים בהם ויכולים לעבוד ביחד. גם אני רוצה להגיד לך עוד משהו וגם לצופים.
עצם העובדה שיהיו מנהיגים שיודעים שלא מסכימים בכל הנושאים, אבל ידעו להתנהל כמו שצריך. ומי יהיה ראש הממשלה? שעומדים במילה. מי יהיה ראש הממשלה? זה מה שמגיע לנו. בוא, חבר הכנסת טופורובסקי. הראשון יהיה בנט יאיר. כן, אבל זאת תהיה ממשלה פריטטית, זאת תהיה ממשלה שיהיה וטו למישהו מהצדדים. התנאים הספציפיים, ההרכב הספציפי זה הרכב שידון, אבל וגם מדברים כל הזמן דרך אגב. ואתה בסדר עם זה שמישהו כמו בנט יעמוד בראש הממשלה הזאת שהוא שונה ממך בתפיסת העולם? אני חבר במפלגת יש עתיד ורוצה שיאיר לפיד יהיה ראש הממשלה, אבל אני גאה יותר ויותר, במיוחד בימים אלה, להיות חלק מהמפלגה שעומד בראשה, לא רק בא ואומר שהוא שם את טובת מדינת ישראל לפני טובתו וטובת המפלגה, אלא גם הוא מראה את זה במעשים, ואפילו בא ואומר, הנה, אנחנו רוצים לרבע את המעגל, הנה, אני משלם מקדמה, אני מוותר למרות שאני 17 מנדטים על להיות ראשון ראש ממשלה, מביא לך בנט ששונה מן אידיאולוגית, 7 מנדטים מזה, ונקים ביחד ממשלה. וחבר הכנסת טופורובסקי, גם לחרדים אתם תפנו? אחרי שאנחנו נקים את הממשלה, אנחנו נפנה לכולם, חוץ מהקיצוניים. אתה יודע, אמר ליברמן שלא תהיה ממשלה עם חרדים, אז זה לא כך מסתדר. אחדות ופיוס צריכה להיות בין כל חלקי החברה הישראלית. כן. יש בין גם כולם, עם הליכוד שבחר כן, בנתניהו, בוודא, אז איך זה... רגע, כן, אני אבל... אומר לך... אני אוכל לאתגר אותך קצת? כן. תראה, אתם מדברים על ממשלת פיוס וריפוי, ואני לא מתווכחת על זה. השאלה היא ממשלה כזאת שבעצם שמה בצד אלקטורט מאוד מאוד גדול, שביחד הוא משהו כמו 2 מיליון אנשים, והם... אתם בעצם, אין דרך אחרת לומר את זה, אתם מחרימים אותם כי אתם מחרימים את המנהיג שלהם. זה לא ריפוי, יהיה פה חצי ציבור, כמעט פלוס מינוס, שלא יהיה חלק מהריפוי הזה, ריפוי לא יהיה כאן. אז יש לי תשובה שמתחלקת לשני חלקים. האחד, העם בחר, העם, זה הבחירות של מאוד פרסונליות סביב נתניהו או לא נתניהו, והעם בחר לא נתניהו, זה רוב העם בחר. דבר שני, אני אומר לך... תלוי וגם, איך מסתכלים על זה, אבל לא נתווכח. אני מדבר כל הזמן עם אנשים מהליכוד, הם מחכים ליום שבו נתניהו יצא מבלפור. ובגלל זה הם בוחרים אותו פעם אחר פעם, מרוב שהם מחכים ליום שהוא יצא? גם בליכוד יהיה החלפת דור של מנהיגים. בסדר, אתם אומרים את זה שנתיים וזה לא קורה, אז אנחנו מדברים על מה שקרה. כרגע זה לא קרה. אבל עוד 16 יום, אני מקווה שהמנדט יעבור ללפיד. אנחנו נוציא את נתניהו מבלפור, שזו משימה שאנחנו עובדים עליה הרבה מאוד שנים, ואני חושב שמדינת ישראל רואה את זה. נקים ממשלה שעובדת למענה, מסתכלת סביב ההסכמות המרכזיות, ואת תראי שגם בליכוד יש שינויים שחשבו שלא יקרו הרבה זמן, וגם הם יהיו מוזמנים ביום שלכם נתניהו להצטרף לאותה ממשלה, כי באמת הרבה מאוד אנשים הצביעו לליכוד, ואנחנו מעריכים... אתה חושב שיהיו עריקים מהליכוד? אתה מנהל שיחות עם חברי כנסת מהליכוד והם... הכל אפשרי. אנחנו מכירים בפוליטיקה. אם יש משהו שאפשר להגיד בפוליטיקה, שאין משהו שהוא לא אפשרי בפוליטיקה, הכל אפשרי, אבל עוד פעם... וכשאתה נוכח בשתיקתו של גדעון סער ביומיים האחרונים, אתה מוטרד? שנתניהו יצליח איכשהו לקחת אותו חזרה אליו? הימים עוברים, נתניהו לא מצליח לפרק חלק מהאנשים שהוא היה בטוח שיוצליח לפרק את ההסכמות ואת האידיאולוגיה ואת העקרונות שלהם. אני מקווה שגם גדעון סער, גם נפתלי בנט, ואת יודעת מה, גם סמוטריץ' שעמדו במילה שלהם לבוחרים שלהם, ואם זה יקרה, אז אנחנו נקים את הממשלה. וכשאתה מסתכל על סמוטריץ' עד כמה שאתה יודע, הוא משוחח עם לפיד בימים האחרונים? אני לא יודע, הוא משוחח עם לפיד, אבל אני מכיר את סמוטריץ', אני יודע שהאידיאולוגיה, הנושא האידיאולוגי והנושא הוא מאוד חזק, קשה לי להאמין שסמוטריץ' ירד מעט שהוא כל הזמן הוא מטפס עליו. זאת אומרת, סמוטריץ' הוא הקלף שלכם מול הקמת ממשלת שינוי. זה אבסורד, הבן אדם היחיד באותו גוש לא, נתניהו... לא, בלי סתם, אבל בוא נסתכל על המציאות. שעומד בהבטחות שלו. כן, אבל בלי סמוטריץ'. עליו אני נתלה, אני לא נתלה, זה הרי אבסורד. שכולם מקבלים בהבנה שנתניהו רוצה להקים ממשלה שמצד אחד יהיה בן גביר, מצד שני תהיה התנועה האסלאמית. הרי זה האבסורד בינינו. מי זה כולם? לא כולם מקבלים את זה בהבנה. כל הגוש של נתניהו מקבל את זה בהבנה. רואים שסמוטריץ' לא מקבל את זה. או חוץ מאותו סמוטריץ', אבל זה אותם אנשים שכל כך מפלגים, ופשוט אין עיקרון
שהם לא עוברים עליו בשביל להציל בן אדם אחד ספציפי מהכלא, ומבחינתם כל מחיר שהמדינת ישראל ואזרחי ישראל ישלמו הוא מחיר ראוי, כי מבחינתם המדינה עובדת בשביל המנהיג. אוקיי, אז בוא, לפני שאנחנו נפרדים, מה הסיכוי שבעוד חודש, חודש וחצי, תושבע ממשלת השינוי בראשות בנט? אני מעריך שהסיכוי הוא גבוה יותר מאשר שתי האופציות האחרות, שזה בחירות חמישיות בממשלת נתניהו, זאת אומרת מעל 50%. חבר הכנסת בועז טופורובסקי, יש עתיד, תודה רבה. תודה, מזל. נדב, אתה מקשיב לדברים האלה? מילה לסיכוי הזה של הקמת ממשלה הזו, של גוש השינוי. השאלה מה יקרה ביום שהמנדט יפקע מידי נתניהו? האם הנשיא מעביר את המנדט ישירות לכנסת, ואז למעשה כדי להרכיב ממשלה צריך פיזית חתימות של 61 ממליצים, או שאחד מהמועמדים, לפיד, בנט, מקבל את המנדט, ואז שם הדבר הזה יותר קל להם, כי שם הם יכולים להשביע ממשלה פחות מ-61, שהרשימה המשותפת סלש רם פשוט נמנעים ונעדרים מהממשלה. זה משהו שיותר נוח. אנחנו לא יודעים אם יש להם את רם, והסיכוי ש... ברגע שהנשיא מעביר את המנדט לכנסת, שמישהו מהצדדים מצליח להביא 61 חתימות אקטיביות, לבנט, עוד מהרשימה המשותפת לבנט. לא קיים. לכן, היות ואנחנו מכירים את מהלכיו של ריבלין, וגם את מה שהוא רצה לראות, יכול להיות שפה, כאקט אחרון, הוא יבוא ויתן את המנדט או לבנט או ללפיד. ומילה אחרונה, ועדה מסדרת, עוד אירוע שמסתבך לנתניהו. כן. הכנסת 24 הושבעה, אבל היא לא באמת מתפקדת, כי אין ועדה מסדרת זו שתניע את כל הוועדות האחרות. בשבוע שעבר לא עלתה הצעה להרכב הוועדה, יושב ראש הוועדה, מיקי זוהר, דחה את זה לשבוע הזה, זאת אומרת, מחר ההצעה תגיע, אבל ימינה, אנחנו אמנם רואים שיחות מאוד חיוביות, כך הם מוצאים בין בנט לנתניהו במסע ומתן, אבל כנראה שבכנסת על הוועדה המסדרת הם לא מגיעים להסכמות, תגיד, תחושה והם שלך, לא יתמכו מחר עושה? בסיפור הזה. לאור מה שאתה אומר, שהוא לא הולך לתמוך בהרכב שהוועדה מסדרת כפי שהליכוד רוצה, ואנחנו רואים שיש צירים מקבילים, מה בנט עושה? יכול להיות שהוא... לבנט היה מאוד קל אם היה כאן 61 מלא לימין, אבל לכשאין כאן 61 לימין, הוא חייב לשחק על שתי החתונות הללו. הוא רוצה להיות ראש ממשלה. הוא רוצה להיות ראש ממשלה, בוודאי, ולכן הוא גם משמר על להבה נמוכה כל הזמן את הצד השני. שקט לא יהיה פה, משעמם לא יהיה פה. כן, אבל הוועדה מסדרת מחר, גם אם היא תעלה, ימינה ככל הנראה, נכון לעכשיו, לא תומכת בהצעה של מיקי זוהר, אז יהיה מעניין מאוד לראות מחר מה יהיה הרכב הוועדה של הוועדה המסדרת. אנחנו נהיה פה כדי לדווח, נדב אלימלך, תודה רבה. תודה. אתה מוזמן להישאר פה לשיחה הבאה שלי. אנחנו רוצים לדבר עכשיו על גדעון סער, הלחץ מולו עולה מדרגה. כך נשמע בסוף השבוע ראש הממשלה, בנימין נתניהו. אני קורא כאן לגדעון סער, הליכוד זה הבית שלך. אתה גדלת בבית הזה. אתה תתקבל כאן בזרועות פתוחות. זה לא הזמן. זה לא הזמן להקים ממשלת שמאל. בואו תצטרף אלינו ונקים יחד ממשלת ימין יציבה. כדי להבטיח את עתידנו בארצנו. כולנו מאמינים בזה. נעשה את זה יחד. ובעזרת השם נחגוג חג עצמאות הבא בממשלת ימין יציבה. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. כך נתניהו, אבל זה לא הכל. במקביל, עשרות ראשי ערים, חלקם מקורבים לגדעון סער, פנו אליו בדריש, בבקשה, בקריאה, לחזור הביתה ולאפשר הקמת ממשלת ימין מלא מלא. איתנו אחד מהחותמים, ראש עיריית דימונה, בני ביטון. שלום, בני. שלום לך ולצופים. אנחנו לא שומעים שום תגובה מצד גדעון סער. יכול להיות שאתה הצלחת לדבר איתו ביומיים האחרונים? לא, גם אני לא הצלחתי, גם אני מצטרף, לא מעבר למכתב שכתבנו כל המתאי ראשי הרשויות, ראשי סניפים, ראשי הערים, לא שמעתי ממנו, ואני מקווה שיותר מאשר מה שהשמעתם כרגע, קריאה גלויה של ראש הממשלה, ואני מצטרף לקריאה הגלויה הזאת, גדעון סער הוא מבשר בשרנו של הליכוד, איש שצמח בליכוד, איש שיש לו עוד עתיד רחב בליכוד, אני גם מצטרף לקריאה הזאת וקורא לגדעון לחזור הביתה, לחזור הביתה, כי זה הבית האמיתי שלו. כן, אבל אתה יודע, אז מסתכלים על נתניהו ומסתכלים עליכם פחות, כי אתם כן שמרתם איתו על קשר, אבל נתניהו עשה הכל כדי להרחיק אותו בשנים האחרונות,
ועכשיו, במצוקתו, זה כזה נשמע כמעט פרודי, הקריאה הזאת. אני לא יודע אם זה נשמע פרודי, אבל אני חושב שבפוליטיקה כמו בפוליטיקה צריך לחשוב מהראש ולא מהבטן. תראי, אני מסכים, תראי, גדעון פר מקום חמישי בליכוד, ולא היה שר בממשלת ישראל, ואני גם אמרתי את דעתי, לא פעם אחת אמרתי את דעתי, שגדעון צריך להיות בצמרת הליכוד, וגם שיהיה שר במדינת ישראל. אני לפני שגדעון הלך ופרש, או לפני שהוא פרש, הוא מודד מול ראש הממשלה, אני גם אמרתי לו, הרי ב-DNA של הליכוד לא מתמודדים מול מנהיג, אבל הוא עשה את זה, זה בסדר, והוא קיבל את דין הבוחר, והוא עשה את זה, ולאחר מכן הוא קיבל החלטה, לדעתי אין קיצור עדף, מכיר את זה על בשרים. אז מה, עכשיו, גדעון סער עומד באיזשהו צומת דרכים. אם הוא פונה, נגיד, שמאל המרכזה, יחד עם בנט, הוא יכול להתמנות לשר חוץ. השאלה אם בזה ייגמר הרומן שלו ארוך עם הימין, ואם הוא פונה ימין החזרה, יכול להיות שתקבלו אותו באמת, והוא יוכל לחזור ולהיות חלק מההנהגה העתידית, או להתמודד על רשות הליכוד? מה יקרה בכל אחת מהאופציות? אם אני אעשה את עצמי כרגע פרשן, יועץ okay. פוליטי לגדעון סער, ואני אמנם לא עושה את זה הרבה, אבל אני, אם הייתי מציע לגדעון, הייתי מציע לו לחזור הביתה, גדעון בחור צעיר, ולדעתי גדעון הוא מצמרת הליכוד, ולדעתי אם הוא עושה פרסה, ואני מבין אותו גם, אני בכלל לא כועס, אני מבין את החלטתו, ולפעמים, כמו שאמרתי בפתיח, החלטות מתקבלות מהבטן ולא מהראש בפוליטיקה, וקשה להחזיר את הגלגל לאחור. אבל גדעון רוצה להמשיך להיות בפוליטיקה, ורוצה להיות בין האנשים המשפיעים, אני הייתי מציע לו לעשות, יודעת מה, הוא בכל זאת בחור הגון וישר, הייתי מציע לו ברמה הפוליטית לעשות שינוי פרסה, לחזור לליכוד, להיות, אפילו הציע לו את התפקידים הבכירים ביותר, ותאמיני לי, בליכוד צלחנים, אוהבים את גדעון בליכוד, אני אומר לך, מתוך הליכוד, מאוד מכבדים את גדעון, ומאוד אוהבים את גדעון, ואם גדעון חפץ חיים, ורוצה להמשיך בחיים הפוליטיים, אז מה יקרה אם הוא פונה לצד השני, הוא בוחר פנייה אחרת? הנבואה ניתנה לשוטים, לא, אבל מה, האם הוא יכול אחרי נתניהו לחזור לימין, אחרי כזה דבר? אני חושב, כי היה קשה לאנשים שעשו פרסה והלכו לצד השני, ולאחר מכן חזרו, היה קצת קשה להם להתברג, ומעטים התברגו. אני יכול לתת שלושה שהצליחו להתברג, זה צחי הנגבי שהלך לקדימה. אבל גם לא חזר לצמרת, לא הצליח. נכון, וקשה מאוד לחזור מאוד לצמרת, אבל את גדעון אני אומר לך, ואני מכיר את השטח הליכודי, מאוד מאוד רבות בשנים, גדעון הוא קרוץ מחומר של מנהיגים, וגדעון מאוד אוהבים אותו, ואני חושב שאם גדעון חוזר כרגע, אז הוא חוזר לא רק על תקן של, הוא חוזר על תקן מושיע, והוא מגיע למה שכל העם רצה. העם רצה ימין מלא, כמו שכולנו מדברים. לא בטוח מדבר. שהמצביעים לגדעון, שכחת שהוא אמר מי שרוצה את נתניהו שלא יצביע אני, לי? אני חייב להגיד לך שרוב המצביעים, לא כולם, אני חייב להגיד, כי חלקם גם הלכו על האג'נדה שהוא אמר, אני עם דיבי לא יושב, צריך גם להגיד את האמת. וגדעון הוא איש ישר והוא איש עקרונות, אבל ראינו בפוליטיקה הרבה שעשו סיבוב פרסה, ואני חושב שגדעון לא צריך לעשות סיבוב פרסה. כן. אני בני רוצה באמצעותך להבין מה יקרה בתוך הליכוד, במידה וכן גוש השינוי יצליח להקים ממשלה, יחד עם שר ויחד עם בנט. האם זה ייצור איזושהי תגובת שרשרת בתוך הליכוד, ובעצם יסמן את הסוף של נתניהו, או שתמשיכו לדבוק בו? איך אתה חש את הדברים? אני חש את הדברים, קשה לי להאמין שממשלת השינוי, או כמו שאתם קוראים להם, יצליחו לעשות. גם אני עושה את ההשלכות גם לגבי נפתלי בנט. נפתלי בנט לא רוצה לעשות טוויסט של איזה שנה, מקסימום להיות ראש ממשלה כזה, ולאחר מכן הוא סיים את הקריירה הפוליטית שלו. אנחנו ראינו שהעם הוא ימני,
ואיך אומר, הוא מחכה לממשלת 61, נפתלי בנט, ובשיחות שהיו לי גם עם הילד שקד, וגם עם בצלאל, וגם עם כל החבר'ה, הנה אני אומר לכם, הם מתים להיות בממשלת ליכוד, אבל הם רוצים להיות בטוחים, וזה בצדק, שיש 61. אז אתה אומר שאתם הולכים עם נתניהו גם לאופוזיציה, אם יהיה צורך? כי זה יכול לקרות. אני מזל, לך אני אומר שאנחנו לא נלך לאופוזיציה, ואת כתבת פוליטית רבות בשנים, ונתניהו... אני אגיד לך את האמת, גם אני לא נתקלתי באירוע כזה, גם זה באמת, כל מה שקורה בשנתיים האחרונות, זה בלתי ניתן לחיזוי כמעט. כל הדברים שלא חשבנו שקרו, אז קטונתי. אני מאמין מזל שנתניהו בסופו של דבר, או ממשלת הימין בסופו של דבר, תרכיב את הממשלה, כי אי אפשר להרכיב ממשלה עם מפלגות, באמת סיסטם מפלגות. אז תראו, אומרים פה אנחנו לא רוצים לשבת עם רע"מ, ומה אמר בדיון הקודם? לא בטוח שרע"מ וגם הרשימה המשותפת יתמכו בממשלת השינוי. אי אפשר, אין חיה כזאת שתקום ממשלה כזאת, והנה אני אומר לך, את יודעת מה? לא במאה אחוז, כי אין מאה אחוז, בפוליטיקה אין מאה אחוז, אבל זאת התחושת בטן שלי, וזאת גם התחושת ברחוב, ואני מאמין שבסופו של דבר יימצא או גדעון סער, או שאני טוב, יש לנו, לעשות. אתה יודע, עוד 16 ימים לדעת, בני ביטון, ראש עיריית דימונה. כן. או שאני הולך להפתיע אותך, ולא תהיה ברירה לבצלאל, שהוא יראה שזה, ואנחנו נתמך. וואו, עכשיו הפתעת. אני הולך להפתיע אותך, סך הכל, אני ליוויתי את ראש הממשלה, אני וחיים ביבס, יושב ראש השלטון המקומי, במגזר הערבי. הגיע הזמן, אם באמת רוצים לעשות שלום, ואני אומר, מספר 2 ברשימה ברם, הוא היה ראש עיריית סכנין, מזן גנאים, איש מאוד רציני, עובדה שאיך אנחנו בשלטון המקומי, ערבים, חרדים, דרוזים, עיירות הפיתוח, יהודה ושומרון, פורום ה-15. בני ביטון, טוב, אנחנו סופרים את הימים לקראת שעת השין, ובקרוב נדע. בני ביטון, ראש עיריית דימונה, תודה רבה לך. תודה לך ולצופים. טוב, נדב, השכלת במשהו? מעניין מאוד מה שהוא אומר, הוא מדבר על מזן רנאים, בסדר, הם היו ביחד בשלטון המקומי, אבל את יודעת. לא, אבל בסוף סמוטריץ' צריך להסכים לזה, זה שבליכוד היו הולכים עם ביבי להרפתקה הזאת, זה ברור. אבל את יודעת, לא שמענו גם לא את נתניהו אומר את הדבר הזה בקולו. הוא לא יגיד את זה. לא, אני אומר, גם לא שמענו את השניים הללו בשיחות הסגורות, הם לא אומרים את רם, והנה את שומעת איש ליכוד אומר את זה בקולו, אז זה כן מעניין. כן, לא, נתניהו לא יגיד את זה, כי הוא לא ירצה שיהיה את התיעוד הזה ולא יאשימו אותו. והכל פתוח, נדב אלימלך, תודה רבה. תודה. ועכשיו לחדשות האופטימיות של היום הזה, מערכת החינוך נפתחה במלואה לראשונה מאז פרוץ משבר הקורונה. איתנו אורית גור כהן, שמשמשת כיושבת ראש, יושב ראש משותף בארגון מנהיגים. שלום לך. בוקר טוב, או צהריים טובים כבר האמת. עבר מהר היום הזה. עבר מהר, היה חגיגי? כן, אנחנו השנה חגגנו ראשון בספטמבר, כל כך הרבה פעמים, שכן, אנחנו מקווים שזה הראשון בספטמבר האחרון לשנת הלימודים הזו. אז איך בכל זאת ההתרשמות שלך מהיום הזה? זה כמו לרכוב על אופניים, חזרה, בלי קפסולות, או שיש חריקות? לא, לא, זה לא כמו לרכב על אופניים, כי אנחנו מקבלים ילדים שעברו שנה מאוד מאוד לא פשוטה, וגם צוותי חינוך שעברו שנה מאוד לא פשוטה. אנחנו רואים ילדים שמגיעים, חלקם מכונסים, שכחו את ההרגלים, מתרגשים מאוד מלראות את הכיתה המלאה והשלמה שלהם, אבל יש לפנינו עבודה רבה מאוד. אז בצד ההתרגשות המאוד מאוד גדולה והשמחה ובאמת לראות את כולם ביחד, יש לנו עבודה מאוד משמעותית, בעיקר בהיבטים הרגשיים והחברתיים. מה התופעה שהכי בולטת אולי של הדור הזה, של דור הקורונה? הזכרת עניינים הרגשיים? איפה היא שמה את האצבע? אנחנו רואים ילדים יותר מכונסים, או ילדים שאפילו שכחו איך לתקשר אחד עם השני, ילדים עם חרדות, עם חרדות שלא ראינו בעבר, גם סביב הקורונה, גם סביב דברים אחרים, הרבה מאוד תופעות שגם אם הם היו בצורה מצמצמת יותר עכשיו, החמירו,
ולתוך זה אנחנו צריכים להחזיר אותם לתוך מסגרת לימודים ולהיות פנויים לדבר הזה, ולכן זה הסדר העדיפות הראשון כרגע. אבל איך עושים את זה? הרי מורים הם גם עמוסים, אנחנו יודעים שמורי ישראל הם עמוסים בהרבה הרבה מטלות, ויש פה, נכנס פה עוד אלמנט, השאלה אם לא צריך להכניס גורמים מקצועיים שיעזרו למורים. זאת אומרת, ערוכים בכלל לטפל בכל הבעיות הרגשיות האלה? בתי הספר נערכו, ערוכים כללית, את יודעת, זה מאוד מורכב, אבל בתי הספר, כל המנהלים עשו מיפויים, כבר תקופה שאנחנו עושים מיפויים ככה לראות מה המצב של כל אחד מהילדים, איזה מענים צריך, אם היועצות יותר מגויסות, היו מגויסות לכל התקופה הזאת, ועכשיו הן עובדות מיינדד לתוך הילדים, למענים לילדים הספציפיים. השירות הפסיכולוגי העירוני וכל דבר שצריך, וגם המחנכים בעבודה אחרת, המורים המקצועיים, כן, שמים את הדגשים במקומות הרלוונטיים פר מיפוי, פר מצב, ומבינים שאם לא תהיה פניות רגשית אז גם לא תהיה פניות ללמידה. וממה שאתם רואים, באמת התלמידים שהכי נפגעו זה זין עד יוד, אלה שלא למדו בכלל, שם רוב הפגיעה? כמובן, אלה שהיו בבית תקופה מאוד ארוכה, באופן מצער, גם הראשון בספטמבר הזה של היום יכול היה להיות הרבה קודם, לצערי סדר העדיפות הלאומי לא שם אותה, של החינוך בכלל הוא מאוד נמוך, וכן, אלה הילדים שהכי נפגעו בתקופה הזאת, ואנחנו רואים באמת את המצב אצלהם חמור ביותר מבחינה רגשית וחברתית, והעבודה הקשה ביותר כרגע לפנינו, אבל לא רק, כלומר, אני חושבת שכל הילדים עברו טלטלה. עוד פעם חשוב, גם הצוותים החינוכיים עברו וצריכים עדיין להתפנות ולתת את המענים הרלוונטיים. אורית גור כהן, יושב ראש משותף מנהיגים וארגון מנהלי בתי הספר ומנהלת קריית החינוך על שם גינסבורג. אמרתי נכון? אמרת מצוין. תודה רבה, בהצלחה בחזרה החדשה. שיהיה בהצלחה לכל המנהלים, המורים והתלמידים. תודה. גם איתנו. ועכשיו, אחרי חודשיים וחצי שלא התכנס על רקע המשבר הפוליטי, התכנס הערב הקבינט המדיני-ביטחוני על מנת לדון במתיחות מול איראן. כל זאת קורה כשביממה האחרונה איראן התקנה שהשאירה אורניום ברמה של 60%, והם הבינה שם נעשים מאמצים דיפלומטיים לחדש את הסכם הגרעין בין איראן למעצמות, מדווחים דווקא על התקדמות. רוצים עכשיו לומר שלום לראש המל"ל לשעבר, פרופסור יעקב נגל. שלום לך. שלום, צהריים טובים. אז בוא תעשה לנו קצת סדר באירועים האחרונים. איך מסתדרות שתי הזירות? מצד אחד אנחנו שומעים דיווחים חיוביים מווינה, מצד שני איראן ממשיכה להשאיר אורניום ושוברת צי. שאלה מפתיעה, זה בדיוק התהליך שבו אנשים לא כך מבינים, מי שמבין מבין, אבל בסיכומו של דבר האיראנים מצליחים להמשיך ולצפצף על כולם ולגרום לכולם לעשות מה שהם רוצים, לא משנה מה שקורה. עכשיו המושג, אני רואה שאתם קודם, איראן השאירה אורניום לרמה של 60, היא רק התחילה, היא רצתה גם להראות שעל פי פרסומים זרים הרי פגעו בנתנז, היא רצתה להראות שלמרות שפגעו היא מסוגלת להמשיך. אנחנו הרי יודעים שההפרות של אותו הסכם אומלל מ-2015 אפשרו לה להתקדם בצנטריפוגות מתקדמות, וכמובן לעבור מרמה של 20 ל-60 ל-90. אז רגע, אז בואו נסביר אולי גם לצופים, שאומרים זה רק עניין של החלטה. שאומרים 60, מה זה 60? זה רף שממנו אין דרך חזרה? בעיקר, לא, ממש לא. אין דבר כזה שאין דרך חזרה. דרך חזרה אין כשמפתחים צנטריפוגה מתקדמת שעושה העשרה בפי 10 זמן. דרך חזרה זה שלוקחים את החומר המורשר ומדללים אותו או מוציאים אותו. כדי לעשות נשק גרעיני צריך אורניום מורשר ל-93%. אוקיי. האורניום הטבעי הוא ב-3.67. אותו מאשרים ל-5, אפילו ב-0.97. אפשר להשאיר אותו ל-5, ל-10, ל-20, ל-40, ל-60,
שמגיעים ל-93, ויש לך 45 קילו או 25 קילו, תלוי איזה פצצה אתה רוצה לעשות, אתה יכול לעשות את הפצצה הראשונה. האיראנים, מה שהם עושים, הם צוברים, זה בדיוק קשור למה שקורה בווינה. האיראנים צוברים כלפי מיקוח, כדי שעכשיו כולם יהיו לחוצים, טוב, בוא נחזיר אותם. והאבסורד הנורא שיש, זה שעכשיו המערב, במקרה הזה, ברשות האמריקאים, אני לא רוצה להגיד מתרפסים, או נופלים שטוחים. לא, אבל כן, יש ממשל חדש, צריך לומר. אני אומר, אבל עדיין, מה אם יש ממשל חדש? האמריקאים עדיין המעצמה הגדולה בעולם, והבת הברית הגדולה ביותר שלנו, וגם של המפרציות, ובמקום לבוא להגיד לאיראנים, עד שלא תחזרו אחורה, למה שצריך, עד שלא תספרו מה היה לפני 2003, עזבו את ההסכם, עד שלא תחזרו, אי אפשר כבר לחזור ל-2015, ולכן אי אפשר לחזור להסכם הגרעין כמו שהיה. האמריקאים בונים איזה נרטיב, בואו קודם כל נחזור ל-2015, ואחרי זה נבנה עם האיראנים הסכם גדול יותר, רחב יותר, טוב יותר. אוקיי, okay, אבל איפה זה שם את ישראל? אני אומר, שטות גדולה מזאת לא שמעתי, וגם כמה מומחים ישראלים אומרים את זה, אנחנו צריכים להתחיל להבין שכדי לקבל הסכם רחב יותר, ארוך יותר וטוב יותר, צריך קודם כל לחזור להסכם. אוקיי, אבל איפה זה שם, יעקב נגל, איפה זה שם את ישראל? כי מצד אחד אין את טראמפ, מצד שני יש, כמו שאמרנו, מהלך דיפלומטי שצובר תאוצה, ואיראנים שלא ממש מתרגשים ממנו. מה ישראל בכלל יכולה לעשות בסיטואציה כזאת? א', אני לא בטוח שהם לא מתרגשים ממנו. בית ישראל, כמו שראש הממשלה ושאר האנשים, פה אין פוליטיקה וזה לא שמאל וימין וקואליציה וכולם מבינים שאיראן איום קיומי למדינת ישראל וצריך לעצור את הריצה שלה לגרעין. יש כמובן הרבה מאוד אפשרויות איך לעשות את זה, אבל ישראל אמרה ואומרת שהיא לא תיתן לאיראן להיות גרעינית והיא תעשה כל מה שצריך. על פי פרזומים זרים מפה ושם עושה כל מיני דברים, אכן מה שארצות הברית עשה עם סולימני, מה שאולי אומרים שישראל עשתה עם פחריזדס, זה בכלל מערכת הנשק, וכל הפגיעות שקורות או לא קורות בנושא ההשערה, שזה שלושת המרכיבים של נשק, שזה חומר בקיע. כן, אבל שנייה רגע, אנחנו רואים בשבועיים האחרונים איזו התחממות, גם במלחמה הימית. למה בשבועיים האחרונים? לא, אבל שאנחנו רואים. התחממות במלחמה הימית, וגם אתה הזכרת את הפגיעה בנתנז, וגם האמריקאים שבאים לישראל ואומרים, תפסיקו את הפטפטת, מאשימים את ישראל בדיבור. איפה שמעת האמריקאים אומרים את זה? בתקשורת הישראלית. זה לא נכון? אתה לא מאמין? אני לא יודע, אבל... אני גם לא יודעת, אני מודה שאני מצטטת עיתונאים ישראלים. אני לא שם בתחקיד, אבל אני הגעתי למסקנה שהרבה פעמים שמישהו מדבר בשם האמריקאים, הוא מדבר בשם עצמו. אוקיי. אבל אני לא, עוד פעם, אני צריך לזכור, האמריקאים שנמצאים כרגע בווינה, והם מובילים את שיחות, אני קורא לזה שיחות ההשפלה, כי האמריקאים אפילו לא נכנסים לחדר. וואה, זה ביטוי חריף. זה אותם אמריקאים, שישבו ב-2013 עד 15 ועשו את אותו הסכם נוראי ואומלל. אז ברור שהם חושבים שהוא לא נוראי והוא לא אומלל והוא טוב, והם רוצים לחזור אליו. זה הילד שהם ילדו, והם רוצים לחזור אליו. אבל מאז קרו דברים. מאז גילינו הפרות איראניות מסיביות, נכון שחלקם הגדול אחרי שטראמפ יצא מההסכם, אבל גם לפני, מצאנו, הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, מצאה לפחות 4 אתרים שבהם התגלו שאריות של חומר רדיואקטיבי, חומר של אורניום לא טבעי, שזה ברור שזה הפרה בכלל לא של הסכם הגרעין, אלא של אותו הסכם NPT, אי הפצת התקדמות לגרעין. כל הדברים האלה האיראנים עושים, ומה עושה העולם, האירופים ועכשיו גם האמריקאים? במקום להגיד להם לכו הביתה ותחזרו שתהיו בסדר, טוב, מה אפשר לתת לכם? אז בואו רגע נחזור אלינו לפינה הקטנה שלנו. חודשיים וחצי הקבינט לא מתכנס, אתה היית ראש המל"ל. זה בסדר? זה תקין? גם בתוך משבר פוליטי. אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה כמובן, יש הרבה דברים. לא כמהלך, לא כאמירה פוליטית. אני לא אתחמק. כאשר אין ממשלה, קורים הרבה דברים לא תקינים. אחד, ושמתכנסים פחות, גם קבינט, גם ועדות אחרות, גם הכנסת, שניים, אין תקציבים, דברים שצריכים מה שנקרא זה להיחתך, לא נחתכים, אחרי בדברים שאני פחות מכיר בהם, גם חיסונים, וקלה בתקציבים לפרויקטים ביטחוניים, ואני בטוח שבאותו דבר זה לחינוך, בריאות,
תקשורת ועוד הרבה מאוד דברים אחרים. ברור שעם ישראל צריך שתהיה לו ממשלה ככל שניתן יותר מהר. כינוס של קבינט שברקע יש דיונים פוליטיים, לא יודע איך זה, אני לא יודע איך זה. אז היום בערב יכונס הקבינט. קבינט צריך להתנהל ולדון על הנושאים האלה. ואת חושב שהאיראנים יעקבו בעניין אחרי מה שיקרה הערב בקבינט, או שאין לזה משמעות? אני מקווה שגם אם הם יעקבו, הם לא ישמעו שום דבר, כי בזמני, לפחות אחד המקומות שהצלחנו, עוד פעם, הצלחנו, אני תמיד הייתי שם את הכיסא אחורה, יש שם שרים, אני סך הכל הייתי פקיד ממשלתי בכיר. אחד הדברים שהצלחנו זה שלא יהיו הדלפות מהקבינט המדיני ביטחוני. חלק מהמקרים שלפעמים בעבר הוא לא התכנס או כן התכנס כי התחילו להדליף ממנו. אני מקווה מאוד שיהיה דיון ענייני בקבינט, אני בטוח שזה מה שהם צריכים ויודעים לעשות, ושום דבר ממנו לא יצא החוצה, למעט ההחלטות שיצאו החוצה על פי החלטה. כן, אבל כשיש, אנחנו יודעים שיש ראש ממשלה שמוביל את מדינת ישראל 12 שנים, יש לו אג'נדה מאוד ברורה בנוגע לגרעין האיראני, זה היה סדר היום שלו, הוא הוביל את המהלכים האחרונים. השאלה, מה הערך בקבינט כזה בכלל, אם ברור שהכיוון ברור, מה יקרה שם, מה אם... לא הצלחתי להבין, אמרתי לך שלדעתי, מה עושים מול איראן, יש לדעתי תמימות דעים. זאת אומרת שלא יהיה ויכוח שם. בכל קבינט אחרי שיהיה. אוקיי. יש תמימות דעים, לא משנה אם אתה שייך, לכחול לבן. לא, ברור שאיראן היא איום קיומי. איראן היא איום קיומי. אוקיי, אבל השאלה איך אתה עוצר. ושהחזרה להסכם הגרעיני תהיה אסונו. יעקב נגה, לשעבר ראש המל"ל, תת אלוף במילואים, פרופסור, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה וצהריים טובים. ועכשיו אנחנו רוצים לחזור לעניינים הפוליטיים, לפלונטר הפוליטי, ולהיעזר בשניים, ביועץ האסטרטגי משה דבי. תוריים טובים. אלן. התגעגענו משבוע שעבר, אבל אני התכזזתי עם ידידי שתכף יגיע, סודרי. זהו, יש לנו הפתעה בשבילך. אין, הוא לא רוצה לתת לנו שעה. לא, חכה, אבל אנחנו... תגיד שלום לעורכת הדין כנרת בראשי. אהלן כנרת, מה שלומך? שלום, צהריים טובים. אז אין לנו את סודרי, אבל יש לנו את כנרת. בואו ביחד ננסה לעשות איזשהו סדר. כנרת, אני ראיתי קודם בטוויטר שהיית בהפגנה מול משרד הביטחון. נכון, הייתי שם, ראיתי שם את כל ההפגנה. יצא לי לדבר עם כמה אנשים, פגשתי את רוני ססובר שעומדת בראש עמותה, פגשתי את חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן, אני חייבת להגיד משהו אחד בעניין הזה, תקשיבי, אנשים כל כך חיבקו את גלית, ואני קוראת פתאום ציוצים, אחד של עיתון הארץ ואחד של N12, N12 אמנם הם כאילו הדהדו איזשהו ציוץ של איזו אישה, שאני לא יודעת בכלל אם היא הייתה בהפגנה, וזה היה כל כך לא נכון, ומחאה כל כך צודקת, והנה אני עדיין ברכב, כמו שאת רואה, לא הספקתי להגיע לדבר איתכם, לא מהמשרד, לא מהבית, ואת יודעת מה? וזה בסדר גמור, וזה בסדר גמור, היה לי דוד שהוא נכה צהל ממלחמת יום כיפור, ואת יודעת, ברבות השנים אנחנו מבינים שהוא גם כן היה אלום קרב, וזה גם כן נגמר בהתאבדות לצערי הרב, וצריך לשים לב לאנשים האלה, זה אנשים שאנחנו שולחים טוב, אותם בוא להילחם. בוא נסכים שאין מחאה צודקת מזו. כן, ואני עכשיו נכון. אחבר את הדברים שלך גם לפלונטר הפוליטי, אני חוזרת אליך, משה דבי, מתחיל עם שבוע, 16 ימים לבחירות, שום דבר לא עוצר, המחאה לא עוצרת, איראן לא עוצרת, ובאמצע לא ברור מי יהיה פה ראש הממשלה בעוד, לא יודע, חודש וחצי. יש לך אולי איזה כיוון? אני מתמיד בעמדתי מלפני שבועיים ובכל שיחותינו, ומכיוון שהן מוקלטות, הן בשידור פעם, אז אני אמשיך. או שנפתלי בנט ראש ממשלה ברוטציה, או שאנחנו הולכים לבחירות חמישיות. זאת אומרת, ואז נתניהו ממשיך להיות ראש ממשלה, ממשלת מעבר. עד אז, כן. האפשרות של נתניהו להרכיב ממשלה היא מאוד קשה. תראו, אני לא אומר לא, מכיוון שהפוליטיקה היא אומנות הבלתי אפשרית. אבל האפשרות שלו להוציא את השפנים, את כל משהו, את
כל הטריקים שלו, ואני אומר את זה בערכה, אני לא אומר את המילה טריקים חס וחלילה, לא בערכה, שלא יהיה פה איזה יבנה. זה הטריקים פוליטיים, מה זה? זה כולם עושים. הטריקים הפוליטיים הם מאוד קשים ליישם אותם במצב שהוא נמצא, הוא הגיע למספר שחקנים שבעצם מכירים אותו טוב מאוד, הם לא יקנו את הטריק של אברשה חזור הביתה. זה לא יקרה. אז מה שאתה אומר, גדעון לא ילך לשם, לא יחזור. אין מצב. אין מצב שגדעון סער חוזר לליכוד, אני לא רואה את זה. תראו, עוד פעם, אני אחזור. פוליטיקה זה אומנות הבלתי אפשרית, אבל גדעון סער, קשה לי לראות חוזר, הוא לא יקנה את זה, אף אחד לא מחכה לו שם באמת עם איזה זר פרחים, האחרים לא רוצים שהוא יחזור לשם. כן, נתניהו יוכל להעביר את זה. אבל יחד עם זאת, בסופו של דבר, אני רוצה להתמקד בבעיה האמיתית. הבעיה האמיתית זה לא גדעון סער, וזה לא נפתלי בנט. הבעיה האמיתית שנתניהו היא סמוטריץ', וסמוטריץ' הוא זה שיפיל את ממשלת הימין. וסמוטריץ' הוא זה שלא נותן לנתניהו בסופו של דבר להרכיב ממשלת ימין. כי אם סמוטריץ' היה מסכים לישיבה עם רע"מ, בסדר, אבל אתה יודע, לא שובר את המילה שלו, אבל כנרת, אתה לא רואה אותה, אני רואה אותה, היא כזה עושה לא עם הראש, אז בואו. אני אגיד רק מילה אחת לכנרת. ראשית, אני חייבת להודות שבואי, עם כל הכבוד, דבי הרבה יותר מנוסה ממני בתחום הפוליטי, אין לי את הניסיון שלו בתחום הפוליטי, אבל שאני מסתכלת על זה בצורה רציונלית, כאזרחית, פשוטה לכל דבר, באמת, לא איזה יועצת אסטרטגיה פוליטית כזו או אחרת, אבל כשאני רואה את זה שאנחנו מנסים עכשיו להאשים את סמוטריץ' בזה שהוא לא מוכן להישען על רע"מ, כי מן הסתם האידיאולוגיה כל כך שונה ביניהם, ואנחנו מנטרלים את כל החרמות של גדעון סער וכל הגוש הזה של גוש החרם, שמבקשים רק להחרים, והם אלה שלמעשה לוקחים אותנו לבחירות חמש, אז אני חושבת שזה לחטוא לאמת, כי כשיש פה אנשים שהצביעו למפלגות ימניות, ויכולה לקום ממשלת ימין, בראשות המפלגה הגדולה ביותר, שקיבלה 30 מנדטים, ובכל זאת להתעקש על החרם, הם אלה שמכשילים את זה, ורק הם. ומה אתם? כן, אז אולי רגע תתייחסו לבנט. רגע, אני אשמח להשיב, כנראה, אני לא מאשים. כל מה שאני עושה, אני מנתח את זה פוליטי. בניתוח הפוליטי הוא די ברור, אני לא אומר לא צד ימין ולא צד שמאל. הניתוח הפוליטי מראה חד משמעית, שאם סמוטריץ' היה מסכים לממשלה בתמיכת רע"מ, הייתה קמה ממשלה ימין בתמיכת רע"מ. חד משמעית, זה ניתוח פוליטי לחלוטין. וכשאתה צריך... איך אפשר תמיכת רע"מ, כשלמעשה רע"מ לא מכירה במדינת ישראל, כמדינה, בסדר, אבל הביקורת יכולה גם להישמע כלפי נתניהו, הוא לא חסין מביקורת, אז אני שואלת, אני דווקא חושבת שסמוטריץ' מייצג בדיוק את העמדה שלו, והוא נאמן לה. אבל רגע, כנרת, שנייה, כנרת, האם את חושבת... אז אותו דבר את יכולה להגיד על גדעון סער, ואותו דבר את יכולה להגיד על נפתלי בנט, וכל אחד אחר. אבל בוא לא נאשים אף אחד, בוא ננסה לעשות, כנרת ולא, כנרת ומשה, ההפך, אנחנו רוצים לעשות ניתוח. האם את חושבת, כמו משה דבי, שהמצב של נתניהו הוא מאוד מאוד מסובך, עד כדי כך שבעוד חודש, חודש וחצי, הוא יתפנה מבלפור, הסמל הגדול הזה? לצערי הרב, ואני תמכתי בנתניהו בבחירות האלה, בפעם הראשונה בחיי, לצערי הרב, אכן כן, בנימין נתניהו מתקשה להקים, זה פשוט מאוד צריך ללמוד לעשות אחד ועוד אחד, זה הכל. אני גם חושבת שמלכתחילה, מאחר ואנחנו ככה באים ומדברים על הגוש הזה, כאילו לכאורה כגוש שינוי, אני מגדירה אותו כגוש הקרם, אז הייתי מאוד רוצה לראות איך אותו גוש מנסה, ואולי גם מצליח להרכיב ממשלה, הרי זה לא יקרה. אז אולי באמת את תצטרפי לאלה שאומרים לנתניהו לפנות את מקומו, ותוכל לקום ממשלה, לא? ממש לא, ממש לא. מישהו ביקש, בנימין נתניהו, הליכוד קיבל 30 מנדטים בזכות בנימין נתניהו, כי בנימין נתניהו עומד בראש הליכוד. הוא לא קיבל את זה בזכות אף אחד אחר, ואף אחד לא יכול לפסול 30 מנדטים. גם אנשים שהצביעו לשס, הם הצביעו לשס כמפלגה, אבל כשהם יודעים שבנימין נתניהו עומד בראש של הגוש הזה. וגם מי שהצביע לציונות הדתית, אותו כנל, כשאנחנו מדברים בסך הכל, זה יוצא בערך, אם אני לא טועה, תתנו אותי כ-46 מנדטים. לא יכול להיות שבגלל 16 מנדטים, בנימין נתניהו יקום... אז רגע, משה, אני עוברת אליך. כן. כנרת, מצביעים שגדעון סער, גדעון סער אמר בצורה הכי ברורה, הצהרת הבחירות הכי ברורה של גדעון סער,
אני לא אשב בנימין נתניהו כראש ממשלה, אז זה זה לא מי שהצביע לו, וואו. אין בעיה, אני לא אומרת, אני אומרת... לא, רגע, שנייה. לא, בהחלט. יא, כנרת, כנרת, הבחירות בישראל, הם על פי ספירת יש מנדטים, מי שמגיע לקואליציה של 61, הוא זה שיכול להרכיב את הממשלה. כל הקולות הם כשרים, כל הקולות הם לגיטימיים, כל המנדטים הם כשרים בלהרכיב ממשלה. המועמד שיצליח להשיג 61, הוא זה שיצליח להרכיב ממשלה בסופו של דבר. טוב, כרגע, אנחנו צריכים לסיים... צריכים לסיים כנרת. הפוליטי, רגע, מזל, אני אסיים. זה נראה שנתניהו מאוד קשה, וכנראה שיש ברית אחרת, שכן מצדיקה להקים ממשלה. אם הם אכן יצליחו, אז זאת לא משנה איזה ממשלה תקום. היא ממשלה לגיטימית, ומזל, אם מותר לי עוד דקה, אני אגיד עוד משפט. על הכיפק, בוא נלך על זה. בוא נלך על זה, על הכיפק, אני יודעת להגיד את זה. אתה חושב שהם עושים את זה כבר? שיש ציר מקביל והם כבר מתקדמים עם ממשלת השינוי? כיועץ אסטרטגי. זה ברור, לא? חד משמעי שיש. חד משמעי, ואני רוצה להפתיע אותך בעוד משהו. אני לא אתפלא אם אנחנו נמצא, וזה מה שאני אומר עכשיו זה בסיכויים מאוד נמוכים, שבשלו בשלב הראשון, שבשלב השני, אנחנו נראה גם מפלגה, את יהדות התורה נמצאת בתוך דבר כזה. זה יהיה חלק מבעצם ממשלה שירצו להביא כמה שיותר אנשים בתוך כן, הבית. כן, אבל אז צריך שהם ישבו עם ליברמן, ופה אני לא רואה את זה. כנרת, משפט סיכום. כן, משפט סיכום. אז הם יצטרכו לשבת גם עם ליברמן וגם עם מרת. את רואה את נתניהו באופוזיציה? של סכנה לביטחון הבריאות. כן, את רואה את נתניהו יושב ראש אופוזיציה? את יכולה לדמיין את זה? אני לא רואה בזה אסון. אגב, אני חושבת שזה רק יעשה טוב גם לנתניהו וגם לליכוד, אם הם יזוזו לאופוזיציה ויתנו ללפיד ובנט לנהל איזושהי ממשלה, סמי ממשלה כזאת, בין אנשים, בין הגוש שרוז, רואה את ארץ, רגע, תנו לי סיים משפט, אנחנו בזוג. מה רצית להגיד ממי שעוזב את הבית, לא בטוח שהוא חוזר, לא? לא, בין ארץ ישראל השלמה לאלה שמדברים על כיבוש, בתוך 8 חודשים אנחנו נלך לבחירות 5, ואני מבטיחה לכם שבנימין נתניהו יביא 40 מנדטים, והנה אומרת את זה אחת, שבאמת היא לא יועצת אסטרטגית בפוליטיקה, אבל אפשר להבין את זה בסיטואציה. אנחנו צריכים להיפרד, ממש קצר, דבי? אופוזיציה? הליכוד לא היו רוצים ללכת לאופוזיציה. כנראה שלא, כן. לא, אף פעם לא רוצים ללכת לאופוזיציה, אבל לפעמים פשוט אין ברירה. עורכת הדין כנרת בראשי, תודה רבה, משה דבי. תודה רבה, אתם מוזמנים לפה גם ביום ראשון הבא. להתראות. תודה רבה, להתראות. ועכשיו גם אנחנו רוצים לעסוק בהלוויה המלכותית, גם כשבית המלוכה הבריטי בעיצומו של משבר, הצליחו אתמול בארמון לרתק מאות מיליונים ברחבי העולם אל מסכי הטלוויזיה שהעבירו בשידורים ישירים את הלווייתו של הנסיך פיליפ, שהלך לעולמו בגיל 99. אז מה הופך את בית המלוכה הבריטי גם בעת המודרנית לכה מסקרן וכה רלוונטי? איתנו אורן נהרי, עיתונאי ופרשן לענייני חוץ, שלום לך. יותר מסקרן מרלוונטי, צריך לומר את האמת. אבל כן, הם מסקרנים, הם מעניינים, אנחנו מתעניינים בתככים שלהם. יש משהו כנראה במלוכה ובאצולה שאנחנו הפלבאים מתעניינים בהם, זה נכון אגב בכל אירופה. מדינות שזרקו את המלכים שלהם לפני מאות שנים, יש ירחונים שלמים שמתעסקים באצולה, ברוזנים, בדוקסים, בגרמניה, בצרפת, בכל מקום, ובית המלוכה האנגלי הוא בכל זאת, מיתוס. כולנו גדלנו על אדוארד השמיני שוויתר על הכתר בשביל אהובתו, ואליזבת שכל הבריטים זוכרים בערגה את הבליץ במלחמת העולם השנייה וימי הקסם, זה מחבר אותם אל האימפריה, זה מחבר אותם אל ריצ'רד לב הארי, ואליזבת הראשונה והנרי השני, זה מיתוסים שכל העולם למד עליהם, כי מה לעשות, בריטניה השפיעה על העולם כולו, מהודו דרך המנדט פה, ועד לכל מקום אחר. ועדיין, כן, מה הופך אותנו, כן. אתה יודע, פה בלבנט, הישראלים, שאנחנו כולנו, אני לפחות, אתה צופה בזה, זה מרתק. מסקרן, זה כמו איזה טלנובלה בלתי נגמרת. זה בדיוק זה, אבל זה בדיוק זה, מזל. הרי אנחנו כולנו, בדרגות כאלה ואחרות, התמכרנו לאחוזת דאונטון ולכתר. ועכשיו הלוויה, שלושתן הפקות טלוויזיה יוצאות מן הכלל, עם הקפדה על פרטים, אין כמו הבריטים בטקסים, אלופי העולם. כל הדברים האלה, אנחנו רואים את הארמונות ואת הטירות,
וכלי הכסף המבהיקים, וחושבים על, אני יודע מה, על תעלומות רצח של אגת הקריסטי, זה הכל מתחבר. הדברים האלה, אנחנו, הקטר אגב, היה משהו שקידם מאוד את מעמדו של הדוכס, חלק גדול מהעניין העצום של העולם, כפי שאת אמרת בצדק, בלוויה הזו, זה בגלל שבפעם הראשונה בסדרה הקטר, הוא נראה כבן אדם, בן אדם לא אידיאלי, בן אדם גזען, בן אדם שמרן, בן אדם מאוד בעייתי, אבל איכשהו לא רק הפוחלץ הזה, שאנחנו רואים את כל בית המלוכה הזה, ובית המלוכה עובר דרמות, ואנחנו זוכרים את זה עוד מדיינה, והשאלה הגדולה, בסופו של דבר עם הלוויה הזאת, זה הכנה ללוויה הגדולה באמת. בדיוק, אז זה ברור, זה ברור שאנחנו בדמדומיה של תקופה, וזה הולך לקרות, אתה יודע, בכל זאת הביולוגיה עושה את שלה, זה משהו בשנים הקרובות. זה משהו בשנים הקרובות, ובית המלוכה יהיה חייב להשתנות. הוא יהיה חייב. עכשיו השאלה הגדולה, האם היא מורישה את התואר, את הכתר, לבנה, או שהיא מנסה לעשות איזשהו מהלך, ולטובת הפירמה, לטובת החבר הדירקטורים של בית המלוכה הבריטי, להעביר את זה לוויליאם. כי צ'ארלס לא אהוד. הוא באמת לא אהוד. אפשר לא לעשות את זה? אפשר לדלג על הבא בתור? אם הוא מבטר. אם הוא מבטר מיוזמתו, אם הוא ישוכנע שזו חובתו, אם הוא ישוכנע שזהו שזמנו עבר, כי אמא שלו חיה כל כך הרבה שנים, ואין מה לעשות, הוא באמת לא אהוד, הדעות שלו לא פופולריות, הסיפור לא פופולרי, קמילה קצת מקבלת איזו רהביליטציה, אבל כולם מסתכלים עליה וזוכרים את דיאנה, יש בעיה. וגם אורח החיים הזה, של לנסוע בקיץ ולהיות כל הזמן עם הסוסים ועם הכלבים, ולראות בבעלי חיים באחוזת הצייט בדירה בסקוטלנד, זה כבר לא המאה ה-21. יכול להיות כמו שאתה אומר, זה יבוא ממנו, זה משהו שהוא על הפרק, מדברים בו? לא, הוא נורא רוצה, הוא רוצה להיות מלך, הוא מתכונן לזה כבר 70 שנה, 70 שנה, הוא מחכה, או קצת פחות, נגיד שמגיל 20, את יודעת, אנחנו חושבים על הנסיך יורש העצר, אנחנו חושבים על הנסיך שמנשק את סינדרלה או היפהפייה הנרדמת, אנחנו לא חושבים על בן אדם בן 73, שעדיין מחכה שיום אחד הוא יהיה מלך. אורן הארי, תודה רבה על הדברים המעניינים האלה. להתראות. זהו, אנחנו סיימנו את פרלמנט הצהריים שלנו להיום. מחר תהיה כאן מורן אזולאי, באותו המקום ובאותה שעה. אתם כמובן מוזמנים לעקוב אחרינו ברשתות החברתיות, בטוויטר, בפייסבוק. שיהיה לכם המשך צפייה מענה ויום טוב. להתראות.